כל שנה נשאלת השאלה האם לאפשר לילדינו לישון בנעורים או להחזירם הביתה. כמו שנאמר, בשביל לחלום צריך קודם כל לישון. השאלה הנשאלת היא, איפה? אני אוהב לישון להיות תמיד בתוך חלום אני אוהב לישון וכך עובר לי כל היום מה שמתחשק לי זה לישון פשוט לשכוח פשוט לשכוח מה שמתחשק לי זה לישון שלום לכולם, בכפר עזה? היי חבר'ה, הבת הגדולה שלי מרום, היום היא חובשת בצה"ל. היא עזבה את הבית בסוף י"ב. אצלנו ילדים גרים בבית עד שהם גומרים את התיכון. ואם תשאלו את מרום, אז היא תדע להגיד לכם את הדברים הטובים ואת הדברים שהיא חושבת שהיא הפסידה. אנחנו בבית מרשים לעשות הכל, אפילו שבחוץ אומרים לא לנרגילה, אצלנו בבית למשל מותר. ואם אתם מחליטים כך או אחרת, תלכו, תהיו מוצקים, הילדים האלה צריכים מסגרת, וזה מאוד חשוב. אני מהורים לא יודעים הרבה דברים על הילדים שלהם. יש משפחות שזה עשה להם טוב. הורים שלא דיברו קודם עם הילדים שלהם, ילדים שלא דיברו קודם עם ההורים שלהם, פתאום התקרבו יותר הביתה. לא יודעת אפילו איך קוראים, איך מגיעים למצבים כאלה, אבל גם זה קרה. יש פלוס ומינוס לכל דבר, כמו כל דבר בחיים. לא, יש פלוס גדול של עצמאות ושל לבד, ובסך הכל אני חושב שאני לפחות פה, אני מניח שגם שאתם כפר עזה, נכון? אז אני מניח שגם שם בסך הכל ילדים טובים. אמנם עושים כל מיני מעשי קונדס שהיו עושים גם מהר בבית, ואנחנו רואים את זה גם כי גם חבר'ה של כיתות ט'-י' שאצלנו לא בחדרים, אז גם עושים בלאגנים. בסך הכל זה דבר מאוד טוב לילדים, כי בסך הכל הם עומדים בזה בסדר גמור, ועצמאות מאוד גדולה, ויש קשרים מאוד טובים בין י"א י"ב בתוך כיתות עצמם ולבין הכיתות ודברים כאלה. אני חושב שהמינוס המשמעותי זה הקלות הבלתי נסבלת כמו שההורים מוותרים על האחריות על הילדים שלהם. פשוט ההורים לא יודעים מה קורה שם, יש ילדים שההורים שלהם לא היו בכלל בחדרים ולא הגיעו לשם. כל מיני דברים שקורים בשעות מאוחרות בלילה, נופלים איפשהו בתפר בין הרכז נורים שרוצה להגיד שההורים אחראים בכל זאת, ובין ההורים שאומרים שהרכז נורים אחראים, ודברים בעייתיים קורים שם. בסך הכל אני חושב שאני בעד לינה בחדרים, אני חושב שזה מוסיף הרבה יותר ממה שזה קורה מבחינת ההורים. אני חושב שכשהולכים למהלך הזה, ההורים צריכים לדעת שלא מוותרים על הילד שלהם בזה שהוא יצא מהבית. שהם צריכים להמשיך להגיע לחדר שלו ולהמשיך להיות שם ולהמשיך לשלוט על הילד שלהם גם כשהוא לא גר בבית. זה נראה שידעה לפעול בית זה יגיד מתאים. מקטע יוד. כן. את יודעת מה? אני חושבת שביוד זה קצת צעיר. מבודקים את הגבולות. יוד א' זה כבר ילד שאפשר לדבר איתו כמו מבוגר ולהתייחס אליו כמו מבוגר. כי אם אני מבקשת מהבת שלי לדוגמה תעשי את זה ואת זה ואת זה, ואחר כך אני אומרת, לא, את לא מתאימה כי את לא מספיק בוגרת, אז איפה ה... אז מה אני בעצם אומרת? שני מסרים, לא. אני אומרת שיוד זה קצת מוקדם, יוד א' זה כבר מספיק, הם אנשים קטנים גדולים. הייתי, למדתי בדילמה הזאת עם בת אחת שלי, הייתה תלמידה מאוד טובה, ושימה מחיר חברתי, זה לא פשוט, כי אני השארתי את הבית. אני מאמינה שהמקום של הילדים זה ליד ההורים שלהם, ומי שמחנך את הילדים זה ההורים שלהם. והם צריכים להיות על יד ההורים האלה מקסימום שעות יממה. אלא אם כן ההורים הם קרימינליים, או כאלה שלא כדאי להפקיד בידיהם את הילדים. שאיך שאנחנו עושים את זה כאן, מכיתה י"א, הגיל המתאים. ולדעתי זה נורא חשוב לעצמאות של הילד, וקצת להיפרד מהמשפחה וההורים, ואני אישית, אני ישנה גם לפעמים בבית. אני לא רק כל הזמן בחדרים, אני נמצאת הרבה מאוד בבית, אבל אחרי הכל אני חושבת שהיציאה מהבית נתנה לי הרבה מאוד זכות להיות אני עצמי, ולא לדאוג לכל האחרים, ולא לדאוג להורים וכל הדברים האלה. אני חושבת שזה נורא חשוב לעצמאות של הילד.
קצת לחיות בעצמך, ולא פתאום כאילו בצבא, עם כל הצבא וכל הלחץ של הצבא, פתאום, רגע, אני לבד. אני חושב שצריך להתחיל את זה יותר מוקדם, אולי כיתה ת' או י', כי זה מגבש את הכיתה, הדברים האלה, זה באמת מאחר את הכיתה ביחד ככיתה חברתית. טוב, הדבר היחידי שאולי זה בעייתי טיפה זה הלימודים, אבל זה לא חשוב. זה כל אחד מהגישה שלו לזה. כן, אני לא יודע אם זה תורם לעצמאות, אבל זה בהחלט מוריד את ההורים מהראש, זה מקל על החיים. אני לא יודעת אם צריך להתחיל את זה בט' וביון. זה עוד פעם, זה תלוי כל אחד באופי שלו, אבל לי טוב שזה התחיל בי"א, כל אחד לוקח גם את הזמן שלו לעבור, יש כאלה שגרים בבית למרות שיש להם חדר, יש כאלה שנמצאים רק בחדר, וזה טוב לפה וזה טוב לשם. היה לי פתאום חופש ואני יכולתי ללמוד יותר בשקט, והיה לי את הזמן שלי ויכולתי לתכנן לעצמי את הכל. אני מרגע שירדתי החדר פשוט התדרדרתי והתדרדרתי בלימודים. זה פשוט כאילו קמים בבוקר ואין כוח אז לא הולכים כי אין תוארים שיעירו וגם לא רוצים אז לא מודיעים לאף אחד כי אפשר להישאר בחדר כל יום ואז הם לא יודעים בכלל. זה באמת תלוי כאילו בכל בן אדם, כאילו כל בן אדם כמה שהוא רוצה וכמה שהוא יכול. אפשר להצליח, אני יודעת שאני לא משקיעה מה שאני צריכה להשקיע, אבל זה, אני רואה שהחדר זה מה שכאילו גרם לזה. אתה מכין את, כאילו, את המקום שלך, וזה כאילו שאני מבקר בבית שלך, ואז כיף לך לארח וכל, וכאילו, לא, גם יש הורים שבאים לבקר, ההורים שלי, והם קופצים לקפה כל הזמן. כלום לא לשמוע, ולא לתמוה, ולא לראות, ולא להיות מופתע. יש יותר מדי חדשות תחת השמש, איזה מין כובד על העיניים. תעשי לי צל, רק לישון לישון עכשיו, רק לישון תחת לשמש, אף אפה כמו ברזל. ישנתי כל הלילה, רחמי עליי, לא רואה עליי. הייתי בעבר מ-97 עד שנת 2000 מנהל המערכת החינוך הבלתי פורמלית של מעגן מיכאל. היום אני עברתי לבית ספר האזורי, היום אני מנהל החטיבה העליונה של בית ספר האזורי. עוד מידע ביוגרפי, אולי זה חשוב לדעת ש... יש לי שתי בנות שהיו בשכבת נורים בתקופה שהייתי אחראי על כל מערכת החינוך פה. כאן שאחת הייתה במדינה המשותפת, אחת לא הייתה. ולא נכנסה כי הוחלט אחרת. אני חושב שהתהליך, אני חושב בעוד הרבה תהליכים, לפחות במעגן מיכאל, התחיל לפני הרבה שנים. הוא לא משהו חדש. למעשה, הבת הגדולה שלי שהיום היא, שבה... יוני, תיבת 20, זאת הקבוצה הראשונה שלא הייתה בלינה משותפת מלידתה. והייתה בהתחלה, אני לא יודע, 10 שנים לפחות, הם עברו אולי בכיתה י', אחרי זה קצת נדחק לי"א, ולמעשה תמיד הייתה שאלה אם באמת הגיוני לעבור לשנתיים האחרונות או 3 שנים האחרונות לשכבת נעורים. אבל התהליך הזה מאוד התעצם מ-90, ואמצע שנות ה-90 לפחות, בטח מ-97, שהאי-שביעות רצון משכבת הנורים גדלה. אני חושב שגם מערכת החינוך, לא, אולי לא נעל לומר את זה כי הייתה אחראי עליה, אבל מערכת החינוך לפי דעתי נחלשה ביכולת לעבוד מקור סמכות אמיתי ולתת פתרונות סבירים עבור הנערים בשכבת נורים. תראה, כל הזמן שזה היה בלתי נמנע, זה היה... הכתובת הייתה על הקיר של שכבת הנורים מזמן. אני חושב שה... זאת אומרת, זה מבחינת לקחים, התהליך פה, והוא לא שונה מאף קיבוץ אחר, לפחות מה שמוכר לי, זה שההורה היום בא ואומר, אני לא מפקיד את מה שהיה לפני 20 שנה, לא מפקיד את ילדיי בידי מערכת החינוך שהיא תטפל בהם. ההורה בא ואומר, אני אחראי לילדים שלי, אני זה שקובע, המערכת החינוך, לכן היא משלימה, במקרה הטוב, לא תמיד היא משלימה.
לכן הלקח הוא שזה היה בעיניי מהלך נכון, אני אומר את זה גם בתור אב, גם בתור איש מערכת החינוך. אני רוצה לספר סיפור, כי בעיניי זה היה סיפור, אחד הסיפורי המפתח בשינוי פה. שוב, הוא לא כך מחמיא למעגן מיכאל, אבל בכל זאת, אני חושב שהוא נכון. בתקופה של הדיונים, בסיבוב הראשון, לא זוכר אם זה היה לפני הספר או אחרי הספר, אבל לא חשוב. היה מצב שבו שלושה נערים ממעגן מיכאל, שהיו בי"ב, זה היה באביב, נעצרו על ידי המשטרה, בגלל שימוש בסמים. לא מדובר פה על משהו פנימי בכלל, ומדובר פה על הליך משפטי. אז אני, בתור ראש המערכת, יחד עם המלווה הכיתתי, התייצב במורים ואמרנו להם שבשלב זה, ולמעשה לצמיתות, הילדים שהם נשלחים הביתה, אנחנו לא מוכנים לקחת אחריות עליהם. במיוחד היה גם מקרה אחד של סחר. בשום פנים ואופן, אנחנו לא מוכנים שהם יישארו בשכבת הנורים, אנחנו לא נהיה אחרים אליהם. לא שנושא הגיע לאוזני הציבור ממש, אבל אני יודע שהייתה בעמדה הזאת תמיכה רחבה. ולהפתעתי הרבה, שלושת ההורים התנגדו. לא, עכשיו, לא רוצו שיהיה לזה צפיפות, מכביד, לא נוח. הסיבות הן כולן כמובן מוצדקות, זה בטח היה יותר קשה. אבל אני חושב שזה, המצב הזה חשף את הצביעות שיש בנושא של אחריות. לא יכול להיות שאתה אחראי. זאת אומרת, אם אותם נערים היו מתקבלים לסיירת מטכ"ל ומסיימים את תעודת בית ספר עם בגרות שמבטיחה כניסתם לטכניון, מערכת החינוך לא הייתה אחראית על שום דבר, בצדק גם. בסך הכל זה הורים. אבל לא יכול להיות שברגע שאתה צריך להתמודד עם פסיכולוג ומשטרה וכל מיני דברים, אני שומר מרחק, תנסו לתם גם, עכשיו, ההורים לא התחמקו. הם כן ניסו להתמודד ובהחלט התגייסו כדי לעזור לילדים. אבל לא יכול להיות שיהיה פה טשטוש גבולות. שאני מטפל בילד עד 11 ואחרי זה עובר עליך. זה לא היה הגיוני, זה לא היה מתקבל על דעת, ובעיניי זה חשף את הדבטיות בהסדר הזה. הילד הכי צעיר שלי סיים י"ב לפני שנה, הוא עוד היה בין הנערים שלא עברו, רק המחזור שמתחתיו. זה המחזור הראשון שכבר נאלץ להישאר בבית ההורים, זה אלה שמסיימים י"ב. אני חושבת שהמהלך היה נכון מאוד, למרות שאני באופן... עכשיו שאני מדברת אני קצת צוחקת, כי כשדובר על המעבר ללינה משפחתית בכלל בקיבוץ, שהילדים שלי היו קטנים, גם כן לא הייתי בטוחה בתור אחת שנולדה כאן, לא בקלות יכולתי לוותר על הלינה המשותפת. לא הייתי בין הנלחמים להשאיר אותה, אבל היו המרכיבים שכנראה חששתי ש... לוותר עליהם. הבן שלי בעצמו, הצעיר, שגמר י"ב לפני שנה, באופן טבעי הוא היה ילד הצעיר במשפחה, הוא נשאר בבית. והיה לי נורא כיף כאימא. זה היה נורא טוב, הוא היה ילד האחרון. הבת שיצאה באמצע י', קודם כל ראיתי שהיא עוברת כמה תהליכים נורא חשובים. לדוגמה, היא פתאום לומדת להתחלק עם מישהו שווה ערך לה בתוך חדר. זה לא האח הקטן שאפשר להתעצבן עליו ולכעוס, היא פתאום צריכה להתחשב. בשותפה שלה, פתאום יש איזה מאבקים, למי לא מתחשבת בי שאני רוצה לישון בלילה ומשאירה אור, וזו חברה הכי טובה. ואיך לומדים לחיות יחד עם שותף שווה ערך? אני עברתי עם זה תהליכים בעצמי, ואני חושבת שאני הייתי ממליצה לכם לעשות את המהלך הזה. היום כרכזת חינוך אני חייבת לומר שזה מאפשר לי להתעסק באמת חיפוש איך לבנות כאן את הפעילות החברתית נטו, ופחות אם נתנו לילד ההוא עוד איזה קרניז ולא שמו לו כבר הרבה זמן, הוא מחכה לקומקום חשמלי. התובענות מצד ההורים של להתעסק בקשקושים במקום בעיקר, היא הייתה רבה. לגבי נורים גם עכשיו מאוד כיף שקמים ביחד בבוקר ורואים אחד את השני, אומרים בוקר טוב, מאחלים יום טוב. אפשר לעבור על דברים שקשורים לבית הספר, ואותו דבר בלילה. לפני שהולכים לישון, רואים ביחד טלוויזיה, מדברים, סוגרים את היום ופותחים את היום ביחד. חוסר ידיעה, חוסר שליטה, חוסר ידיעה. אתה לא יודע מה הילד שלך עושה. ולפעמים כשאתה כבר יודע, זה כבר קצת מאוחר.
יכול להיות שבכיתה י' באמת זה לא היה מוצדק אולי לעבור, למרות שזה גם לא היה, אבל כאילו כמו שזה היה אז. אבל אני חושב שבי"ב אתה באמת כבר מגיע למצב ש... שאתה כבר בשל ואתה כבר... הרגשה היא כבר של מחנק בבית, גם אם זה לא מתבטא, אני בריבים או משהו, אתה לא צריך כאילו שזה יהיה, אני מעל פני השטח, זה כבר הרגשה שאתה צריך לצאת, שזה כבר לא מתאים למנטליות שלך ולבגרות שלך להישאר בבית עם ההורים. אני חושב שיוד זה כאילו לא אולי, אני בטוח אישית שזה גיל צעיר מדי, אתה עוד לא יכול לגור לבד, אני חושב שיש לזה תוצאות... ממש שליליות, חוץ מאולי אנשים ש... לא יודע, שממש לא טוב להם בבית, כאילו שעדיף שהם לא יחיו בבית בכל מקרה, בלי קשר לנעורים נגיד, אבל בוא נגיד, הילדים שיש להם כאילו מערכת משפחתית תקינה, אז זה גיל צעיר מדי. בוא נגיד שאני בתור הורה לא הייתי רוצה שהילד שלי יעבור לשכבת נעורים נגיד לגור לבד, זה ברור לי כאילו, אבל אני לא מתייחס לזה כאילו משהו שחייב לקרות, זה אני חי בקיבוץ, המצב הקיים זה שיכול להיות שאני אקבל חדר אז אני רוצה אותו, אני לא מתעסק פה כאילו עם איזה חובה, זה לא חובה וזה לי ברור שכאילו יותר הגיוני שילד יגדל ליד ההורים שלו. אני גם לא חושבת שאם הייתי בשכבת נעורים הייתי מסוגלת ללמוד כמו שצריך. כמה שההורים שלי מציקים לי וזה ושבים לי על הראש, איפשהו זה גם עוזר לי למסגרת. בוא נגיד ש... אם אנחנו כבר מדברים, אבל טכנית אני חושב באמת שכמו שניצן אמר, בי"ב אתה כבר, אני לפחות יודע על עצמי שממש בשל לקבל חדר משלי, כי זאת אומרת, אתה אוקיי, י' אתה קצת עושה בלגן, אם אתה לא סגור, אתה ילד טיפש בקיצור, י' אתה ככה קצת נראה לי מתבגר, י' אתה כבר לא יודע, הנזקים שהגיל הנעורים עשה לך כבר... נעשו ותבין כאילו מעביר עוד שנה כזה עד הגיוס וזהו, בתים שתקבל חדר שתוכל לעשות בו מה שבא לך. לא ישנתי כל הלילה, שמעתי רעמים, הצטרפתי למחתרת של הסהרורים, הסתובבתי על... הגענו לנעורים בכפר עזה כדי לבדוק הקיץ הקטה. תמלא תמלא הדלי במים מן הברז הקרוב, תעשה מן הקבוע כל שבוע, אוי את הרצפות לשטוף יפה וטוב, ברגע שאתה מוכן הפוך את הכיסות על השולחן, גלגל את השטיח ובצד תניח, כן אוי ככה לעולם לא תזדקן, ספונג'ה עושה לי טוב. ישנה שכונה אחת לא רחוקה מכאן, גגות לאדומים ודקל גבעת המת, שכונה קטנה מאוד ושמה שכונת חיים, והיא נראית ממש כמו כל שכונה אחרת. זו לא שכונת פאר, זו לא שכונה של עוני, ויש בה ילדים כמוך וכמוני. בואו נספר כיצד חיים הילדים משכונת חביבים. נראה לי שאם לא היה לי נעה בנעורים, אז היה די עלוב פה, כמעט לא יוגעים לכאן אנשים, בערב בכלל לא היה כאן חיים, נראה לי. לפי דעתי הלינה בנעורים משפיעה מאוד על החיים במרכזון. לי אין טלוויזיה בחדר. מאוד הייתי רוצה, אבל אין לי. אני בא לכאן ואני מגלה שיש לי כאן עוד 20 איש. מה זה? זה כיף. אני עכשיו מסיים כאן את החלק שלי בנעורים. בחיי השותפות זה דבר טוב. אני לא במרכזון, זה לא יכול. חבל כאילו לעשות משהו גדול וצעד חזק לפני שבאים ובודקים מה קורה כאן. לפני שכאילו, לפני שמחליטים החלטות ועושים כל מיני דברים ומפעילים, אז שיבואו ויבדקו. נראה לנו קטנים, כאילו, אני בטוחה שהי"א-ניקים, הבנטניקים חשבו כאילו את אותו דבר ואמרו מה, הם צעירים מדי. אני למשל לא ישנה כאן, אבל זה לא הכי פוגע בי, נראה לי לפחות. כאילו, המרכזון הזה,
חוץ מהחדר הפרטי שלי, שאני ישנה בו, אז הוא גם, כאילו, אני, עוד הרבה אנשים חוץ ממני שותפים לו, וכולם דואגים לו ביחד, אם זה, יש פה טלוויזיה, אז יושבים ביחד לראות טלוויזיה, ומשחקים פינג פונג. יש איזשהו משבר עם ההורים כמעט לכולם. וברגע שיש לך את הנעורים, אז יש לך את המרחב, ואז כשאתה מגיע הבית, אתה מבלה יותר זמן טוב עם ההורים. לפני שמחליטים החלטה שיבדקו כאילו את השטח, שיבואו, ויש גם משהו. בכיף נראה לי נקבל אותם כאן ונראה להם מה אנחנו עושים, נכון, ומה זה המקום הזה, הם בכלל לא יודעים מי אנחנו, מה זה המקום הזה. לא יודעים, הם גם לא מראים כזה, הם רק מראים כאילו, בוא נסגור להם. אני גם חושבת שלפני שמחליטים כל מיני דעות על הנעורים וזה, ששומעים שהיה פה איזה לילה אחד שהשתקעו אנשים, אז זה הנעורים, אז שיבואו פתאום. אני רואה אותה בדרך לגימנסיה, עם הילקוט ובתלבושת החידה. אתה יודע, אתה צריך את המקום שלך, את הספייס שלך, ועם כל הרעש בבית, לכן מתקדמים, וזה קצת מתפספס. אז בקטע הזה, אני רואה את זה טוב. גילית מיד מרדכי, שאצלנו מסגרת יותר רחבה, שישנים מחטא. ישנתי שם עד דיוד, אני כבר לא ישנה שם, אז אני בבית, קמה בבוקר, מבחינת אין לי קצת קפה, צפר, הביתה, זהו. בבית אי אפשר להתפרע, כי אפשר כאילו לשים מוזיקה חזק, להשתולל, דברים כאלה. לפעמים זה מפריע להורים. רק כשהם לא בבית, אז יש לי חופש. לי נראה שמה שחשוב זה מרכז חברתי שיש גם בלילה. ולא דווקא השינה, אבל לא... הורים לילה משפחתית הזה, הוא מגיעים לבית ספר, נמצאים רק בבית. המרכז צריך להישאר פתוח, הוא צריך להישאר פתוח לא עד 8 בערב, אלא עד 12. אבל כמו שלדן יש חדר, גם לי יש חדר. אני לא ישנה בו, אבל אני יכולה לבוא לחבר, לשבת. יושבת בחדר שלי, כאילו גם את הפרטיות שלי שם גם לא. אבל אני חוזרת הביתה לישון, וגם אצלנו מתלבטים לסגור. ואני חושבת שנורא חשוב שימשיכו להיות גם חדרים לכל אחד, לא רק מרכז. חדרים אולי לי יותר, כאילו ישנים בהם, שיהיה את הפרטיות במקום חברתי. אני עכשיו יש לי חדר בערך בנת על בלטה, אין לי מקום שם. אני מסתדרת, אבל להביא חברים, אז היא להביא חבר. כן, כל ההורים שרוצים לסגור את ה... זה, אני חושבת שזה הורים שבדרך כלל לא סומכים על הילדים שלהם, כי... וזה בעיה שלהם, כי זה בעיה בחינוך שלהם. זה תלוי בקשר של ההורים עם הילד שלו, ואצלי, כאילו, אין בעיה בדבר הזה. אפשר להגיד נגד, זאת אומרת, כל מפלט לשפר. אבל צריך לזכור באמת שזה הרבה, לפני הרבה שנים, והייתה חברת ילדים, והכל היה שונה, והקבוצות היו שונות, והמסגרת הייתה שונה, אבל אולי הדבר היחידי שאפשר להעיר עליו זה באמת שילד שלא רוצה לישון, מהחלטה או שמהחלטה של ההורים שלו הלך הביתה לישון, היה צריך לישון בבית, לא היו רואים את זה יפה, והיו עושים לו את המוות. מה שאני יודעת שקורה היום, זה שיש נותנים יד חופשית, וזה מקובל, והחבר'ה בכלל לא רואים בזה משהו יוצא דופן, אם ילד נמצא כל היום בנעורים והולך לישון בבית. לעניין בנעורים, אני חושבת שהכי הרבה נתנה לי עצמאות. בעצם את היכולת, את החובה להחליט דברים, תכלס בשטח, לקום בבוקר, מתי לחזור, לישון, ללמוד, מתי אני עושה, כל הדברים האלה בצורה מאוד מאוד עצמאית.
אני חושבת שבמידה מסוימת זה באמת יותר אחריות כשאתה צריך להיות לבד בנעורים, אבל עצם העובדה ש, ש, שיש לך, ש, שלא יושבים לך ככה על הראש, אז מצד אחד זה מכריח אותך בעצם כן לקחת יותר את האחריות, ומצד שני זה גם מאפשר לך למצוא את ה, איך אתה, איך אתה עושה את זה יותר נוח לך. הלינה ספציפית בתור לינה עצמה לא, כאילו זה אותו דבר כמו לישון בבית, אבל מה שנתן יותר זה השותפות בחדר, גם זה כאילו לגור עם בן אדם אחר ולהתחשב בצרכים שלו, בפרטיות שלו, כי לא תמיד גרים חדר לבד. אחת הסיבות שבשבילה נורא נורא חיכיתי לנעורים בעצם זה בשביל לצאת, לצאת מהבית. נניח אתה יוצא לבלות, אתה חוזר מאוחר ואתה לא מפריע ו... וזהו בעצם, כאילו, אתה חופשי לעשות דברים שלא היית חופשי לעשות נניח בבית. אחת התקופות היפות בחיים שלי, מתגעגע מאוד. כל העולם עצם עיניים, נרדמו כולם, כבר מאוחר, אז לילה טוב ולהתראות מחר. טוב. ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב, צרצר מצרצר צרצורו שם לילה טוב. טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב, צרצר מצרצר צרצורו שר לילה טוב. לילה טוב. Ja, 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 ja
שקט, תסבירי מה זה. אני לא אוהב. מה? למה? תסביר אתה. רואי, תסבירו. למה לוח מגעות? רואי, מה לך? רואי. מה קרה? לא, את הלוח מגעות. לקחתי כבר